מנהלת היחידה להדמיית שד בבית החולים איכילוב. שלום לך, דוקטור גולן. כשאנחנו מדברים על שד צפוף, למה אנחנו מתכוונים? השדיים של כל אנשים מורכבים בעצם מרקמה בלוטית, מה שאנחנו קוראים בשפה מקצועית רקמה פיברוגלנדולרית, אותה רקמה שבזכותה אנחנו יכולים להעניק כשאנחנו... כן, אותה רקמה שיוצרת את החלב הבלוטות. כן. נכון. ורקמת שומן. אצל כל אישה יש איזושהי תערובת של שני אלה. ככל שיש יותר רקמה בלוטית, השד יהיה סמיך יותר. לעומת זאת, ככל שהשד הוא שומני יותר, הוא יהיה סמיך פחות. בצילום, אם נסתכל, אפילו בלי להבין ברנטגן, שד שומני יראה בצילום שחור יותר. לעומת זאת, השד הפיברוגלנדולרי, הבלוטי, הצפוף, הוא יראה לבן יותר. ומה הבעיה בזה? הבעיה היא שגם גידולים בצילום, ממוגרפיה, נראים לבנים. ואז שאנחנו שמים משהו לבן על משהו לבן, אי אפשר להבחין. נכון, בדיוק, זאת הבעיה. עד כמה שכיח שד צפוף הוא יותר אופייני לצעירים, לצעירות, סליחה, לצעירות, למבוגרות? שד צפוף ככלל יותר אופייני בנשים צעירות. כלומר, בגיל הפוריות. בגיל הפוריות, וככל שנשים מתבגרות, יש איזושהי התמרה שומנית של השד. זה הכלל. בעבודה שלי אני פוגשת גם נשים בנות 80 שהשד שלהם הוא עדיין צפוף. אישה. מבחינת אחוזים, בערך 40% מהאוכלוסייה בגילאים של נשים שעושות ממוגרפיה, זאת אומרת, החל מגיל 40-50, המבנה שד שלהם הוא צפוף. זאת אומרת, זה אחוז מכובד של נשים שהמבנה שלהם הוא צפוף. אישה יכולה לדעת אם השד שלה צפוף או לא, רק צריכים להסתכל רק על ידי צילום אפשר לדעת את זה. אישה לא יכולה לדעת. היא לא יכולה. אני, מרוב שדיים שבדקתי, לפעמים אני מסתכלת, אז אני יכולה להגיד, אבל לא, בצילום רואים את זה. כבר רמזת לנו, אבל בואי ניכנס יותר מבחינת הנקודה של החשיבות בהדמיה. את אמרת לנו ששד צפוף הוא נראה לבן. כן. וגידול נראה לבן. נכון. כלומר, בוא. אז בדיקת הסקר המומלצת בארץ ובעולם היא ממוגרפיה. יש כאלה שאומרים לעשות זה כל שנה, משרד הבריאות אומר כל שנתיים, לגבי הגילאים גם יש איזשהו ויכוח, אבל זה הבדיקה המקובלת. ברגע שאישה הולכת, והיא מבחינתה עשתה את הבדיקה שהיא צריכה, עשתה ממוגרפיה, והשד שלה הוא צפוף מאוד, יכול להיות שהיא עשתה את הבדיקה, הבדיקה שלה פוענחה כתקינה, ובעצם יש איזשהו גידול בשד הזה שאנחנו לא יכולנו להבחן אותו, אפילו בעיניים של הרדיולוג הכי טוב. ולכן לפעמים מוסיפים לבדיקה הזו בדיקת אולטרסאונד. נכון, נכון מאוד. היום ברוב המכונים מקובל בנשים בשד צפוף להוסיף בדיקת אולטרסאונד, ומחקרים יראו שאם מוסיפים בדיקת אולטרסאונד, על כל 1,000 בדיקות אולטרסאונד שנוסיף, נגלה עוד 4 גידולים סרטניים שלא ראינו אותם בממוגרפיה. זה באולטרסאונד, תראה אותם. כן. אוקיי, עכשיו, יש מקרים שאנחנו עושים גם ממוגרפיה, גם אולטרסאונד, ודאי אפשר לפספס גידול? בוודאי, כן. ישנם מקרים, עם הממוגרפיה ועם האולטרסאונד, אנחנו לא מגיעים לרגישות של 100%, וכתלות במבנה של האישה, הרגישות יורדת. זאת אומרת, מבחינת ממוגרפיה, הרגישות בשד שומני היא 80-90%, בנשים עם שד צפוף, הרגישות יורדת אפילו ל-40%. אני גם מניח שיש דרגות צפיפות שונות, כמובן, מן הסתם. נכון. עכשיו, אנחנו גם יודעים שישנה טכנולוגיה של MRI, ובחלק מהמקרים אנחנו עושים MRI, אבל פה יש בעייתיות בסדר. MRI היא בדיקה מצוינת לשד. אבל היא בדיקה שאנחנו משתמשים בה בהתוויות מאוד מסוימות. היא משמשת כבדיקת סקר בנשים שהן בסיכון גבוה לחלות בסרטן שד, כמו נשאיות של ה-BRCA. 1 ו-2. 1 ו-2, נשים עם סיפור משפחתי משמעותי, אבל היא לא משמשת כבדיקת סקר באוכלוסייה הכללית. הבדיקת ה-MRI, יש בעיה איתה שיש לה רגישות מאוד גבוהה. ולכן אם נגיד ניקח את כל האוכלוסייה ונעשה לכולם MRI, אנחנו, יהיו לנו הרבה מאוד אזעקות שווא, הרבה מאוד ממצאים שמצאנו, ועכשיו ולך תברר אותם. אז זה עדיין לא מקובל לעשות MRI לכולם. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על אותה ממוגרפיה תלת מימד. אז ממוגרפיה תלת מימדית, מה שנקרא טומוסינתזיס, אם הממוגרפיה הרגילה הסטנדרטית שאנחנו רגילים היא הייתה דו-ממדית, זאת אומרת יש איזושהי חפיפה של רקמה על גבי רקמה על גבי רקמה, אין לנו את התלת ממד. הממוגרפיה עם הטומוסינתזיס בעצם השפורפרת נעה
סביב השד ויוצרת כמה חתכים. וזה מה שנותן לנו את התלת ממד. זה בעצם מעין ממוגרפיה, נכון? ממוגרפיה ציטי. נכון, ממוגרפיה בפרוסות. מה שאנחנו רואים כאן בשקף הזה, זה טכנולוגיה נוספת שרציתי לדבר עליה, שמתמודדת עם השד הצפוף, שזה ממוגרפיה עם הזרקת חומר ניגוד. טכנולוגיה עוד יותר חדשה שיש לנו עכשיו. כן. מה שעושים פה בעצם, אותו חומר ניגוד כמו שמזריקים כן. בסיטי לבריד, מזריקים לאישה ומצלמים אותה. עושים לה ממוגרפיה, שכמובן זה מכשיר צריך להיות עם תוכנה מיוחדת. אנחנו רואים בתמונה השמאלית ביותר, כל התמונות פה הן למעשה של אותו שד. בתמונה האמצעית אנחנו רואים איזשהו קטם לבן עם חץ, שזה הגידול. יש את זה בכל בתי החולים דרך אגב? לא, עוד לא. אוקיי. עוד לא, אבל יש נכון לעכשיו בין 2-3 מרכזים שיש להם את זה. אוקיי, הזמן שלנו רץ, אז אולי מילה אחת על אולטרסאונד תלת ממדי? האולטרסאונד, כבר דיברנו על התוספת של האולטרסאונד שמוסיפה לנו גילוי של גידולים. מה זה האולטרסאונד התלת ממדי? בעצם אותה טכנולוגיה או טכנולוגיה של האלכוהול, של האולטרסאונד, אבל אם האולטרסאונד הידני הבודק, בין אם זה טכנאית, בין אם זה רופא, מחזיק את המתמר ומעביר אותו. פה יש מתמר, כמו שראיתם בסרטון, שהוא רחב יותר, מתמר של 15 סנטימטר. הרי הטכנאית שמיומנת לבדיקה הזאת מניחה אותו על השד בכמה מנחים, והוא באופן אוטומטי סורק את השד. נוצרים בעצם, נוצרות מאות תמונות שהמכשיר, התוכנה, יודעת לעשות רקונסטרקציה שלהם לתלת ממד. הרופא בעצם, הוא יושב בתחנת עבודה מסוימת, מקבל את כל אותם תמונות, הוא יכול לראות גם את התמונות הדו-ממדיות, וגם מה שאנחנו רואים עכשיו, למעשה זה תמונת תלת-ממדית שרצה קדימה ואחורה. זה נותן אנטומיה, זה נותן מיקום של נגעים, וזה משפר את הנושא של טעויות אנוש, שעלולות לגרום לנו לא לחסות אזור מסוים בשד. בגלל המרכיב האוטומטי. כל הטכניקות האלה, עד כמה הן משפרות את האבחון שלנו? אפשר להגיע ל-100%, ל-99%? ב-MRI אפשר להגיע ל-98% או 99%.